אחד המדרגות הרוחניות הגבוהות זה נקרא, זה להיקרות חסיד. מה זה חסיד? חסיד שנמצא באהבה גדולה ובקרבה גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. שואל רבנו את השאלה, כיצד זוכים למדרגת החסיד? איך אדם זוכה להיקרא חסיד וידיד השם? במה זוכים לקרבה וידידות עם השם, עם הקדוש ברוך הוא? אומר רבנו דבר נפלא, כשאדם שומע ביזיונות, מחלוקות, בין אם זה עליו, בין אם זה בעולם, והוא שותק, לא מתערב בזה, אם זה על אחרים. ואם זה על עצמו, הוא שותק ומקבל את זה באהבה, על ידי זה אדם זוכה להיקרא חסיד וידיד השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.